איך מוצאים עבודה בתחום שלמדתי? אז זה מה שכולם עושים. כשאתה מתחיל לחפש עבודה, אתה בדרך כלל מכין קובץ קורות חיים אחד, ומתחיל לשלוח ולפזר אותו אצל מעסיקים שונים. לפעמים אפילו לכמה עשרות מעסיקים בשבוע. אתה שולח ומקווה שמישהו יחזור אליך. חשוב לדעת, שעוד לפני שאתה לוחץ על שלח לקורות החיים שלך, יש עבודת הכנה שצריך לעשות. אנחנו כאן, במרכז לניהול קריירה של המכללה האקדמית הדסה, מציעים לך דרך אחרת כשאתה מתחיל לחפש עבודה. שלב ראשון, שלב השאלות. ברר עם עצמך, מה מעניין אותי? במה אני מעוניין לעסוק? מהי המשרה המושלמת מבחינתי? איפה אני רואה את עצמי עוד 5 שנים? איזה ניסיון עליי לצבור כדי להגיע לאותו תפקיד או מקום? באיזה תפקיד? איזה סוג ארגון יכול להתאים לי? קטן או גדול? פרטי או ציבורי? ארגוני שירות? ארגונים עסקיים? איכן בארץ אני מחפש עבודה? מה היקף המשרה שאני מחפש? מה הן ציפיות השכר שלי? ואם יש לי קווים אדומים כמו לא מוכן לשכר נמוך מסכום מסוים, לא מוכן לנסוע יותר מחצי שעה לעבודה, לא יכול לעבוד אחרי השעה 4. שלב שני, דירוג סדר עדיפויות. בשלב הזה, עליך לדרג את כל הנתונים והרצונות שהעלית עד עכשיו. השלב הזה מאפשר לך לדעת על מה אתה מוכן לוותר ועל מה אינך מוכן להתפשר. למשל, התפקיד, סוג הארגון, ארגון קטן או ארגון גדול, היקף המשרה, מיקום המשרה, ציפיות השכר. לאחר סיום הדירוג, תגלה כי יש משרות שכלל לא תגיש עליהן מועמדות כי הן לא בסדר העדיפויות שלך, ויש משרות שיהפכו לרלוונטיות כי הן עונות על הדרישות בנקודות שהכי חשובות לך. שלב שלישי, בדיקת המציאות. בשלב הזה, עליך לבדוק את התאמת הרצונות שלך אל מול המציאות, או כמו שאומרים, יש מצוי ויש רצוי. היכרות של שוק העבודה, הארגונים והמעסיקים בתחום העיסוק או הלימודים שלך, היא שלב הכרחי למציאת המשרות שאתה מחפש. החיפוש מתחיל באתרי דרושים, אתרי חברה רלוונטיים, אתרים מקצועיים, קבוצות בפייסבוק, חברות השמה, נטוורקינג, פנייה לחברים ומכרים, השתתפות בכנסים מקצועיים, פנייה יזומה על החברות ועוד. במהלך החיפוש, תגלה איכן נמצאת המשרה המתאימה לך והאם היא קיימת בכלל. שלב רביעי, בדיקת התאמה לדרישות התפקיד. האם אתה עומד בדרישות המשרות שמצאת? אם אין לך ניסיון בידע הדרושים, עליך לברר כיצד ניתן לרכוש אותם. לדוגמה, אתה רוצה להיות מנהל משאבי אנוש והתפקיד דורש 3 שנות ניסיון בתחום? שנה את שם התפקיד שאתה מחפש והגש מועמדות למשרות שיקנו לך את הניסיון הדרוש. שלב זה מציב אותך במקום ריאלי, ממוקד ואפקטיבי ומקרב אותך אל המשרה שאתה מחפש. אם אין התאמה, יהיה עליך לדרג את סדר העדיפויות שלך מחדש על סמך המשרות הקיימות. חשוב לזכור, בדרך כלל אין משרה מושלמת, יש משרה טובה דייה. אנו צומחים בקריירה, ולכן חשוב לנהל את הקריירה שלנו כבר עכשיו, ולא להתגלגל ממשרה למשרה. ההחלטות היום ישפיעו על המקום שבו נהיה בעוד מספר שנים. אבל היי, אתה לא צריך לזכור את כל זה לבד. בשביל זה אנחנו במרכז לניהול קריירה, כאן בשבילך. כדי ללוות ולייעץ עד שתמצא את המשרה המתאימה לך.